ربنا يتمثل بالخوف. מי ידע לנו השמיים ויקחה לנו, יפיינו אותה ונעשינו. ולא מידו מיד לאמור מי יעבור לנו את עבר הידן ויקחה לנו וישמיינו אותה ונעשינו. קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובמלכה לעשות. זה לא בשמיים, זה לא בידי יודע, זה אצלך. שתי הבנות. מצוות התשובה. רוב המפרשים מדובר על לימוד תורה. בואו נבין כל מפרש ומפרש בפני עצמו. נניח שמדובר על תשובה כמו שהרמב"ן אומר. אני רוצה להסביר לי למה היה אבא אמינא שזה בשמיים? למה היה אבא אמינא שזה מעבר לים? מה הפסוק מחדש? בבקשה. למה הייתי חושב שזה מעבר לים ושמיים, מה הפסוק רוצה להגיד? במיוחד למצווה הזו, זה יעשה לכל המצוות. עכשיו מתחדש כל תשובה. עכשיו מתחדש משהו שלא היה קודם. אבל אי אפשר, כשהכלל הזה לא נאמר על העשה כללי, זה
הגמרא נעשה בקשר לאותה מצווה? תשמעו את התשובה של הרב צבי יהודה. ולמה מוסס הספר אורות התשובה? דרך אגב, ספר שמאוד מאוד כדאי ללמוד אותו עכשיו בימים האלה. למרות שהלשון של הרב קוק היא לא קלה. אבל כדאי להיעזר לספרים של הרב לונדין, שמסביר את הספרים של הרב קוק מצוין. תשובה זה לא מחיקת עוונות, או זה לא רק מחיקת עוונות, זה לא הגדרה של המצווה. תמחוק את העוונות שעשית, אחר תחזיר, תחזור בתשובה. תשובה זה לא להוציא את התוך הפנימי
וזה הכוונה, כי קרוב אליך הדבר מאוד. זה אצלך כבר. רק תוציא אותו, תראה הבן אדם הטוב בך, ותגרש את מה שלא טוב. תהיה אתה. הרי שם הרבו, דיברת על אחר. הרי שם הרבו, כתוב, אחרי שהוא הולך עם סוס בשבת, רבי הולך ברגל ושמע ממנו דברי תורה. תארו לכם את המציאות הזו. מגיע לסוף העירוב, הוא אומר לרבי, רבי, אתה לא יכול להסתלח יותר בגלל שנגמר העירוב, אלפיים עולם. אז אני אמשיך עם הסוס שלי, אבל אתה לא יכול ללכת יותר. אומר לו רבי, תחזור בתשובה. כולם יכולים לחזור בתשובה חוץ מאליש הברבו. ואני לא חוזר בתשובה. יש בת קול כזו? הפרעון כתוב שבאמת הקדוש ברוך הוא הסיר ממנו רק לפי שיטת הרמב״ם, הסיר ממנו את מלאת התשובה. אפשר להגיד דבר כזה? אומר הרב סולובייצ'יק בחמש דרשות. כוונת הכל הייתה כי אלישע ישליך מעליו את האחר, את הזהות הזרה, להסתיים בזהות השקר שלו. השאר את האחר בחוץ. אני לא כבר לא יכול לעזור בתשובה, כמובן שאלישע בעבור לא יכול לעזור בתשובה, אחר לא יכול לעזור בתשובה, אבל אלישע בנבוא, כן, תשליך את מה שלא טוב, תשאיר אותה החוצה. יש לך שתי אישיות בתוכה, אבל את האישיות הלא טובה, זהו. זה מה שדרוש מאיתנו במהלך התשובה. אבל אלישע ברבוע לא יכל להשאיר את האחר אחר, בגלל שהוא, זה כל כך היה חטא גדול, שהוא הבין שזה כאילו הזהות שלו. הוא לא הבין מי הוא באמת. הוא לא הבין מי הוא באמת. לכן הוא חשב שהוא לא יכול. איך אומר הרב סולובייצ'יק בלשון שלו? הצליל פשוט על שוסו ונעלם, ובאותו רגע נעלמה דמות של התלה, כי הוא לא הכיר את עצמו. אז אתם יודעים חבר'ה מה אנחנו רוצים לעשות מעכשיו עד ראש השנה? רוצה שבת הזה גם אשכנזי כבר רואים סליחות, אנחנו כבר מתקרבים. אתה צריך להגיד לעצמך, יש בתוכי שתי אישויות. יש ברוחני ויש מתארות. בואו נזהר אותם קודם כל. קודם כל נזהר אותם. נדע מה הכוח הזה, מה הכוח הזה, נקשיב לכוחות ונדע. ותפקידי להגדיל את הכוח הרוחני ולהעיד כמה שיותר את הכוח התאוותי כדי שאני אהיה אני. אני רוצה להיות כמו אחרים, אז אני אקח עכשיו את כל הספרי מוסר שמדברים
על זה שכל אדם מולד יחידי ואין מקום בכלל להשוות וכולי, ואני כל היום אקרא, לא כל היום, כל יום היום, אני אקרא את זה ואתכונן את זה כדי לתקן את עצמם. אני קמצן, אז אני אתן צדקה אפילו אם קשה לי. אז דבר ראשון, תזהו את הטענה, דבר שני, תחפשו דרך פתרון. איך אתם מתקנים אותה? ודבר שלישי, תגבירו מעשים טובים. תזכרו את האם באמת. סור מרע על ידי עשה טוב, לא רק לדבר על הרע, לדבר על הטוב. הסור מרע על ידי עשה טוב. השלושה שלבים. זיהוי התאווה האישית שלך, תכנון, איך אתה ממעיט אותה, לא נקיימת, אבל איך אתה ממעיט אותה, וג' עשיית מעשים טובים. וזה הדבר מה כי קרוב לך דבר, כי זה בתוכך, אתה לא צריך להוציא את זה. זה לא יקנות משהו זר, זה לא יוצא פנימה. זה אתה. תחת עכשיו יש לי קליפות. תוציא את הקליפות. זה הרגע כמו נצטה למי שבאמרו לך, תוציא את הקליפות. תהיה אתה. תזרוע את האחר. תחזור את הנשאלה את עולם, שאתה זרעי משקולתו. איך הוא הגיע למה שהוא הגיע? איך יכול להיות שתנא, שנמצא בעל זרה, ואומר דברי תורה, איך יכול להיות שתנא כזה נהפך להיות כופר? ולמה חשוב לנו לדון על השאלה הזאת, אנחנו לא רוצים לדבר על לשון הרע. אלא הגמרא כתבה את הסיבות כדי שנלמד, כי יכול להיות שחלק מהסיבות האלה קיימים אצלנו בזרה. אסור שהאחריות הזו והבנה
הרצון להשפיע יגרום לזה לא ימלא. אשור שהוא יגרום בשפיים מיניים. לכן אני חוזר לגרע שהבאתי בלב שבת. אם אני שאני רוצים להיעלם לפי הגרע, לא יודעים זה לא ימלא, בלב שפיים מיניים. כי אם כל הרצה היה יום יבדנו בתורה, אז בין הזמן היווני בעולם לא היה ספרי מין. מכונית היה, מזגן היה, לא דברים היה. אבל אני לא יודע את הדברים האלה. גם לא יודע את החבות היאבקות. שני אנשים שמרביצים כל מיני אחד לשני, אז זאת דעת. פסיכולוגיה. אמר, רואים ודורשתי מן העולם הבא,
קצת להיעלם מהעולם הזה, יצא לתרבות רע, מצא זונה וטבע אותה. אמרה לו, אתה ורגיש הבן אבו, מה אתה רוצה להיות איתי? עקר צנוע מן הארוגה בשבת? הוא אמר, לא, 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 אני לא איש בלבו, אני אחר. מה המשל של המילים, עולה וגורשתי מן העולם הבא, אצא ואיני בעולם הזה. זה יצר הרע. או שאתה מאה, או שאתה אפס. אתה מאה, מאה. קשר שלו באמונה, כי אתה רק קשר לך שלושה סברים, אתה לא מאה. אז כבר זה מלכה בכל זה, הוא צדיק, לא צדיק, פחות. שכשהייתה לו ברית אז היה קבלת פנים כל כל האכלו, שתו אבל עזר רבי יהושע אמרו, חבל על הזמן, ישבו ולמדותו נהייתי לא מזמן בחתונה משהו דף יונק עד שהחתן יוצא מחדר ייחוד היום כבר עושים מהדרים אל המהדרים, תמונות וזה שעה בחדר ייחוד אתה גומר את המנג משם רבע שעה שעת נימד שלוש טובי שעה אבל הם אשר למדו עד שהם עסוקים בשלהם לאכול עוגיות נעסוק אנחנו בשלם יפגו ונתעסקו בתורה בדברי תורה מן תורה מנביאים, מנביאים לכתובים הקדוש ברוך הוא אהב את זה ירד אש מן השמיים סביבה מגיע הרבה של מי שבא רבוע, בא רבוע עצמו, הרבוע, אומר, מה, אתם באתם לשרוק את ביתי? אמרו לו, לא, אנחנו שם לומדים תורה. אמרו, אתם צריכים כזה כבוד לקבל שהשם עושה לכם אש, אז אני רוצה שהמש לי עם התורה. כל מיני מידת התורה הייתה, הוא חינך את המן שלו לתורה בשביל כבוד, לא בשביל בזכות בשם. כשזה לא אמיתי, זה עושה בלבול. אני רוצה איתו בישיבה כדי שהצהרה שלנו יהיה שנה ושבע ולא שלוש אנחנו נמצא איתו בישיבה כי זה טרנד להיות בישיבה זה טוב השידוך לא אנחנו נמצאים פה בישיבה כי זה רצון הבורא זה רצון בורא בשביל זה אנחנו פה אני מסכים את מה שאמרת הפסוק לפי הרמב"ן עוסק בתשובה ובא ואומר תשובה זה לא שוני וזה לא תהיה אדם אחר ממה שאתה זה תהיה אתה במקסימום שלך ובפיך ובפיך
נמשיך שבוע הבא לגיוון של לימוד תורה, נראה את הפסוק לפי לימוד תורה. אני רוצה לסיים.